דיברנו וראינו הרבה אמצעים דיגיטליים לנושא של שיווק של דף הפייסבוק שלכם, אבל מה עם העולם האמיתי? העולם האמיתי בשפה המקצועית שלנו נקרא אופליין. כלומר, יש את האונליין, יש את מה שבאינטרנט ויש את האופליין. האופליין, אתם תתפלאו, יש לו חלק משמעותי בפרסום של דף הפייסבוק שלכם. אתם פוגשים אנשים, אתם מדברים איתם, יש חלק מכם שעומדים בכנסים ומרצים, או מרצים בכל מיני פורומים כאלו ואחרים, אתם מחלקים שוברים, אתם מכינים פליירים, ברושורים. זה המקום להכניס את דף הפייסבוק שלכם. איך תכניסו אותו אם זה משהו שהוא פיזי? אז בשביל זה יש כמה דברים. קודם כל אתם יכולים ממש לכתוב בטקסט, לכתוב, הצטרפו אלינו לדף הפייסבוק, מחכים לכם בדף הפייסבוק, ולהכניס את הכתובת, כמו שדיברנו קודם, facebook.com/שם המשתמש שלכם, או לכתוב ממש את השם שלכם, אבל זה צריך להיות את השם ממש במדויק. תזכרו שהחיפוש בפייסבוק הוא לא כמו חיפוש בגוגל. אם אתם מפנים אנשים לחפש אתכם ולאתר אתכם בתוך הפייסבוק, אתם צריכים לתת להם את השם של הדף שלכם במדויק. שם ממש יעתיקו ויקלידו. שיטה נהדרת נוספת שאתם יכולים להדפיס על גבי כרטיסי ביקור, או על גבי הפליירים, זה קוד QR. קוד QR זה קוד שנראה כמו ברקוד, אנחנו רואים אותו עכשיו על המסך, וקוד ה-QR... בעצם אנשים סורקים עם הטלפון הסלולרי שלהם, הטלפונים החכמים, ומגיעים לקישור לדף הפייסבוק שלכם. הקוד הזה זה משהו שאנחנו נראה הרבה בשנים הקרובות ככל הנראה, אבל צריך לזכור שהוא נכון לשימוש רק אם קהל היד שלכם הוא קהל ככה יותר חדשני או יותר צעיר. אם הקהל הוא קהל שאתם בספק אם הם ידעו איך להשתמש בקוד, אז אולי זה קצת יכביד עליהם או, או, או מיותר. הנושא הזה של פרסום בעולם האמיתי הוא משהו שהוא חלק מהמודעות שלכם. אתם צריכים לחשוב כל הזמן איך אני מכניס אנשים לדף הפייסבוק שלי. אפילו אני אתן לכם דוגמה שקרתה לי לא מזמן עם לקוח. בזמן השיחה, כשדיברנו על משהו, אמרתי לו, אתה יודע מה, בדיוק בדף הפייסבוק שלי יש דוגמה לטיפ הזה, בוא תיכנס ותראה. ככה ממש תוך כדי שיחה אני מציעה לכם כל הזמן לחשוב איך אתם משדרים. את התוכן האיכותי שיש לכם בדף הפייסבוק, איך אתם משדרים את זה בחוץ. אם אתם נפגשים עם אנשים, הצטלמו איתם ותעלו את זה. תעשו כל הזמן חיבור. אם יש לכם חנות, אתם יכולים לשים בחנות מסך שאנשים יכולים כבר לעשות לייק. Like. אתם יכולים כל הזמן לשדר את זה ולפרסם את זה בעולם האמיתי. אז עד כאן לגבי פרסום בעולם האמיתי, רעיונות יצירתיים שלכם נוספים יתקבלו בברכה. הדבר הבא שאני רוצה להראות לכם בשיעור הבא שלנו, זה איך אנחנו כדף יכולים ללכת מחוץ לדף שלנו ולפלרטט עם דפים אחרים. מה הכוונה? יישארו איתי לשיעור הבא.